רגע, תלחץ על הכפתור של להגדיל את המסך, אתה רואה את הריבוע הזה למטה? סובב את הטלפון, תלחץ על הפתיחה של הדלת. הופה, היידה. דיירים מהבניין מהיום יכולים לפתוח עם הקוד האישי שהם בחרו. כל אחד יכול להקיש את הקוד, קוד שיוקש לא נכון לא יבצע פתיחה, יהיה לנו איקס. ומי שיקיש את הקוד הנכון, אז בעצם הדלת תיפתח באופן אוטומטי. אורחים יכולים בעצם לחייג לכל אחד מהדירות שנרשמו לטלפון הנייד, תתקבל אצלכם שיחה. שיחת וידאו, אנחנו עושים לכם כרגע הדגמה. האורח יכול לבחור אם הוא רוצה לזלזל לכל הדיירים תחת אותה דירה, או ספציפית למישהו בתוך הדירה. בסדר, אנחנו כרגע מצלצלים. שרק אני רואה אותם, לא... בסדר, מתקבלת שיחת וידאו. הדיירים יכולים לראות את מי שנמצא למטה בלבד, האורח לא יכול לראות אתכם. בסדר, אנחנו יכולים לבחור אם לפתוח, לוחצים על פתיחה, תלחץ בבקשה על פתיחה, והדלת נפתחת. ניתן לסגור, לנתק את השיחה, מי שלא ינתק את השיחה, השיחה תתנתק באופן אוטומטי אחרי דקה ו-20 שניות. רגע, אני מתאר לך, זה אפליקציה. מקישים את הקוד, והדלת נפתחת. יש עוד אופציה לפתוח את הדלת באמצעות הפלאפון, אפשר להגיע לפתוח את האפליקציה, ללחוץ על הלחצן של הפאנל אינטרקום וללחוץ על פתיחה, והדלת נפתחת.